שלום חיה. היי. מה היי? מה המצב? בסדר, ראית. טוב, שמי, בפעם שעברה כשדיברנו, דיברנו על נושא של פעילות בנושא של זכויות בעלי חיים, והסתקרנתי לדעת מה חדש בעניין הזה. את כבר פעילה או... כן, האמת שאני כבר הלכתי לכמה מקורות, האמת שהתחלתי להסביר לא מזמן. כבר עוסקת בהסברה גם? כן, הייתי כמה רגולה הסברה. איך אתם כבר לומדים להסביר, נגיד לטבעונים חדשים שרוצים להסביר? האמת שמאוד נהניתי לשמוע שיחות מאוד כמה פעילים שהם מסבירים, ואני בינתיים הייתי בצד והקשבתי. אוקיי. יותר הקשבתי לשאלות שהם שאלו, הבנתי כאילו דרך עצמי איך לענות להם. וככה לאט לאט התחלתי להסביר, באמת שאני מאוד נהנית לעשות את זה. מקשיבים לך, את מרגישה שזה אפקטיבי? כן. נתקל גם בתגובות שמיניות? ברור. מה, זה כל כך ברור? כי אנחנו תמיד נחשבים המוזרים. המוזרים? כן, אבל באיזשהו מקום צריך לקרב את האנשים, לא? כן, האמת שהמודעות גודלת לאט לאט, ואני שמחה, אני חושבת שאנחנו בדרך הנכונה. עולם פחות אלים? כן, יותר מוסרי. יותר מוסרי. אני לפעמים בעצמי אומר את זה לאנשים, שאני עושה את זה לא מתוך כוונה להרוויח משהו, בסך הכל כולנו עושים את זה בהתנדבות כדי להפוך את העולם הזה לקצת פחות אלים. בדיוק. מתחברת לאמירה. לגמרי. יפה. איזה דברים הכי מוזרים שמעת מאנשים לגבי זכויות בעלי חיים, לגבי טבעונות? הכי מוזר ששמעתי על עכשיו. כן, או הכי זכור לך. שצמחים מרגישים גם כאב, אז למה אנחנו אוכלים אותם? ממש לא, לא מנומס לאכול אותם. מאוד כואב לעגבניה. לא רק שזה כואב לה, היא גם מצטערת על האחיות שלה. העגבניות שעשו מהם סלט. כן, כן, האמת שאני כל הזמן שומע את הטענה הזאת. כן. את מכירה את ה... תשובות רבות לטענה הזאת. יש כמה. אוקיי. אז רגע, מה, איזה טיפים את יכולה לתת למסביר הצעיר? נגיד, יש לי חבר שהוא הפך להיות טבעוני לפני חודשיים, הוא כבר מרגיש שהוא חייב להסביר, אבל כל פעם שמתחיל לדבר על זה, ישר מטסלים אותו ולועגים עליו וממש... איזה טיפים את חושבת? איך הוא יכול להפוך להיות מסביר טוב? אני חושבת שהוא צריך לראות הרצאות. ביוטיוב ובאינטרנט, מסבירים שם המון, וככה הוא גם ילמד לעצמו, שירשום לעצמו דברים חשובים שהם אומרים שבאמת יכולים להועיל, הוא יכול גם לבוא לכמה אירועי הסברה וללמוד בעצמו, לראות אנשים מסבירים, לראות טבעונים בעצם, אקטיביסטים, מסבירים לאנשים אחרים, הוא יכול ללמוד מהשאלות שלהם, ללמוד עם עצמו איך לענות להם, לשאול שאלות שאתם טבעונים, הוא יכיר, הוא יכיר. מעולה. זה מאוד נגזמי. האמת שזה בכל מקרה, לדעתי, דבר חיובי ומועיל לבני אדם להיות מסוגלים להגיע ללב של מישהו אחר. בלי שום קשר אפילו לטבעונות, הרי אנחנו תמיד רוצים בחיים להתקדם, וזה תמיד קשור בקשרים עם אנשים נוספים. נכון. אז מיומנות שהיא לא תהיה מיותרת אף פעם. בדיוק. יפה. כמה זמן עכשיו את כבר סוגרת טבעונות? עכשיו, עוד מעט חצי שנה. וואו. כבר 5 חודשים. היו קשיים בתקופה הזאת? משברים? מעידות? לא, האמת שלא. כאילו, היה בהתחלה שניסיתי להסביר גם, אותו דבר, ניסיתי להסביר ולא הלך לי, ואנשים תמיד להגעו לי, ואיכשהו תמיד ניצחו בביקוח, אבל עכשיו אני מרגישה שאני הרבה יותר מתקדמת. משתפשפת קצת, זאת אומרת, מצאת דרכים יותר יעילות לענות. בדיוק. כן. כן, האמת היא שאני יכול להגיד לך מהניסיון שלי שהשאלות די חוזרות על עצמן. כן. וזה אומר שאם אתה עובר ולומד להכיר את השאלות האלה ואת התשובות גם מכל מיני כיוונים, אז בעצם אתה די מוכן לכל דיון כמעט. כמעט שלא קיימים, כמעט שלא קיימות טענות מקוריות. אני לא... נכון. יש כמה, לא יודע מה, נגיד עשרות שאלות שהן כל הזמן חוזרות בגרסאות שונות אולי, במילים שונות שואלים, אבל זה בעצם, אם פורטים אותן, זה אותן שאלות. ובהחלט אפשר להקיף את זה, זה לא משהו כל כך מסובך.
כמובן שהסברה היא דבר שקשור לסגנון האישי של המסביר גם. אז כל אחד, נגיד, צריך להשתמש באישיות שלו ולמצוא מה הכי מתאים ומה הכי מתחבר אליו. בכל אופן, הסברה כוחנית לדעתי לא יעילה. כן. מה דעתך? גם אני חושבת. אם אתה רוצה להסביר למישהו משהו, לא באים אליו בגישה אלימה. אם אתה לא רוצה להקשיב לך, זה ירגיש כמו מלחמה ולא באמת כמו דיון רגיל. לא צריך לעשות מזה משהו יותר מדי מגזם. לדעתי, אם אתה מדבר במילים הנכונות ומסביר לו ומבסס את עצמך על עובדות, את הדעות שלך על עובדות, הוא יקשיב לך ובאמת יבין משהו מהשיחה. ולא ינסה רק לצעוק ו... אתה מבין? לצאת מנצח. כן, כן. ויכוח הוא בכלל לא יעיל, את אומרת, בעצם. כן. כן. זה מעניין, זה שתוך פחות מחצי שנה עבר תהליך כל כך משמעותי. זאת אומרת, כבר השתתף במחאות, כבר להפגין, כבר זה. יש טבעונים שהם שנים כבר, טבעונים, ועדיין לא... הם לא פעילים בכלל. מוקדמים. אולי זה אפילו על הרוב, הרוב לא פעילים כן. בכלל. אני חושב שזה באמת הרוב, כמעט כולם בעצם, רק 2% מכל הטבעונים עצמם הם אקטיביסטים. אהה, 2% זאת אומרת מטבעונים אקטיביסטים. כן, זה מספר שנשמע לי הגיוני. תראי, את בעצם נחשבת באחת מהטבעונים היותר צעירים. כן. לפחות טבעונים שאני מכיר, הצעירים. כשאת מנסה להסביר, לא מנסים לבטל את כל מה שאת אומרת בטענה שמה את בכלל מבינה, את עוד לא יצאת מהביצית או משהו כזה. כן, האמת שזה קורה לי הרבה פעמים. איך את מתמודדת? כי יש עוד אנשים צעירים שרוצים גם להסביר. כן, נכון. האמת שזה היה די קשה בהתחלה, אבל עכשיו כבר די התרגלתי לרעיון ואמרתי, טוב, הנה, תסתכלו לאן אני הגעתי, וכאילו... ואתם אפילו לא צריכים להאמין לי, תיכנסו לאינטרנט, תבדקו בעצמכם. אני מבססת את הדעות שלי על עובדות, אני לא באה להתווכח. ואם הם לא רוצים להקשיב לי, שיקשיבו למי שמבוגר, הוא יגיד לו בדיוק אותו דבר. זה לא משנה מי אומר את הדברים, משנה אם הם נכונים או לא. בדיוק. יאללה. שמי, תודה, תודה. תמיד, תמיד אני נהנה לדבר איתך. זה ממש ככה... מהפעם הראשונה שפגשתי אותך. אז תודה.